שביט מדבר הרבה מאוד על משבר מנהיגות. הוא לא נוקב בשמות, אבל הנמשל ברור. אתה אמרת, חסרה לנו הנהגה. כן, נכון. כשמתחילים לדבר על שלום ואומרים אין פרטנר, אז המשפט השני שאומרים, צריכים מנהיגים כמו בגין וסאדאת, כמו רבין וחוסיין, כן. ואין לנו את זה היום. אין, אין. אתה רואה איזה משבר מנהיגות או שאתה רואה בזה ריאליזם? לא, זה משבר מנהיגות. זה משבר מנהיגות. ואני חייב, אני חייב להגיד עוד דבר, אין לי מילה אחרת, מה שעדר, עדר ענק, שהוא, אני לא יודע, מעל 50% של ישראלים. אני לא מבין. התשובה היחידה שיש לי לזה, זה שיש לנו עם שחסר לו עמוד שדרה מוסרי.